מעבר לטייטל, שיחות קפה אינטימיות, בהגשת שושי דולב בן ארי, יועצת ומאמנת ניהולית, מרצה ויוצרת הקורס הדיגיטלי מאחורי המסכה, לנהל את תסמונת המתחזה. מעבר לטייטל. ברוכות וברוכים הבאים למעבר לטייטל, שיחות קפה אינטימיות עם אנשים שהתפקידים שלהם מובילים אותם להתמודדויות שלא תמיד נראות לעין. אני שושי דולב בן ארי, יועצת ומאמנת ניהולית. ובכל פרק אנחנו נקלף שכבות עם בחירות ובחירים מתחומים שונים. אנחנו נדבר על תסמונת המתחזה שלהם, על רגעי ספק, על רגעים שהם העזו לעשות קצת אחרת, בהרגלי הצלחה, ומה מכל זה תוכלו ליישם כבר מחר בבוקר. אז קחו לגימה, נתחילי. אז שלום לליאת חזות, איזה כיף שאת פה. איזה כיף שהזמנת אותי. אז ליאת היא המנכ"לית של פועלים אקוויטי, והיא עברה דרך ממש מרשימה בכל עולם ההשקעות, והיא תכף תפרט לנו על זה, וכשאני החלטתי להרים את הפודקאסט ולדבר על כל מיני דברים רגישים אצל בכירים, בין היתר היום נדבר על תסמונת המתחזה, אז ליאת מיד התגייסה ואמרה אני פה. אז ליאת, תספרי לנו קצת עלייך. אני בת 45, אני נשואה לתמיר, שהוא סמנכ"ל פיתוח בחברה של אנרגיה מתחדשת, אני אמא ל3, איתי בן 16, שי בת 14, ואורי בת 7.5, גרה בגבעתיים כל החיים. התחלתי את הקריירה שלי בבנק לאומי, הייתי 8 שנים בבנק לאומי, צמחתי בעולם המימון לתשתיות, לפרויקטים גדולים, תחנות כוח, כבישים, מתקני התפלה. אחרי 8 שנים בבנק לאומי עברתי לכלל, לחטיבת ההשקעות, הייתי שם בסך הכל 9 שנים, 3 תפקידים, הגעתי בכובע של התשתיות, לנהל את הפורטפוליו של התשתיות בארץ ובחול, אקוויטי בחוב, לימים הפכתי לנהל את כל בעצם מערך האשראי וההשקעה בתשתיות, וב4 שנים האחרונות שלי בכלל, ניהלתי את כל הפעילות הלא סחירה, אומר השקעה בקרנות השקעה, חוב פרטי כמובן, השקעה בתשתיות, ואת עולם ההשקעות הישירות בחברות פרטיות. ובשנה וקצת האחרונות אני המנכ"לית של פועלים אקוויטי, וזהו, זה הדרך שלי. דרך מרשימה. זה נשמע שהעולם הזה הוא עולם מאוד מאוד גברי. איך זה לפעול בעולם כזה? לשבת סביב השולחן ולראות שיש מעט מאוד נשים, אם בכלל, מה עובר בראש? אז האמת היא, זה מאוד נכון מה שאת אומרת, העולם שלי הוא עולם סופר גברי, והוא נהיה יותר ויותר כזה גם עם השנים. אני די התרגלתי לזה לצערי, זה התחיל מתחילת הדרך, גם שהייתי בבנק לאומי, עיקר הממשקים שלי היו כלפי חוץ ולא כלפי פנים לתוך הבנק, ואם זה יועצים, ואם זה מדינה, ואם יועצים בכל הספקטרום, משפטי, פיננסי, הכל, אם זה כמובן החברות עצמן, שהתמודדו במכרזים וביקשו את המימון, וכבר שם העולם היה ברובו גברי, אוקיי, לא אגיד כולו, אבל ברובו, וכשנכנסתי כבר לעולם ההשקעות ויצאתי קצת מעולם החוב, אז זה אפילו נהיה עוד יותר חזק, והיום זה ממש ברמה מובהקת. אני יכולה להגיד ש90% מהחדרים שאני נכנסת אליהם, אני האישה היחידה, בטח האישה הכי בכירה. אז מאוד מאוד גברי. אני לא... מה עובר בראש? מה עובר בראש כשאת רואה... קצת לצערי, אני לא כל כך ערה לזה תוך כדי, אוקיי? אני נכנסת לחדרים האלה, אני כבר רגילה, יושבים מולי בעיקר גברים, אבל לפעמים אני חוזרת הביתה בסוף היום ואני אומרת לעצמי, וואו, היום ישבתי רק עם גברים. ואז זה כזה תופס אותי. ומאוד מאוד חבל לי, בטח שאני מסתכלת על העתיד ואני אומרת, האם גם הבנות שלי יגדלו לעולם כזה, שהוא כל כך גברי, ואני מאוד מקווה שלא, וזה משהו שכן מעסיק אותי, ואני מנסה לעשות מה שאני יכולה לעשות בהקשר הזה,
כדי קצת לשנות את הדברים, כמובן בכוחי המוגבל, אבל בכל הזדמנות שמציעים לי או מבקשים ממני לבוא לדבר בפני אנשים צעירות, אני מחבקת את זה בשתי ידיים והולכת בהתנדבות ועושה את זה, כי אני חושבת, אני ממש מרגישה שזה סוג של שליחות, ללכת ולשנות את זה. קודם כל זה מקסים, ואני רוצה לחזור איתך שנייה, אולי הרבה שנים אחורה. נכנסת לחדר שלם, ואולי זה לא שם, אולי זה היה עוד הרבה לפני כן, או במקומות זה סיטואציות אחרות. אני רוצה שתגידי לי מתי זיהית נניח, שאמרנו שאנחנו הולכות לדבר על תסמונת המתחזה, ביקשתי ממך לבוא לדבר איתי על זה, כי להביא את זה באמת ליותר חשיפה לאנשים, שיבינו שהם לא לבד, וזה קורה להרבה אנשים. מתי זיהית נניח את המחשבות הללו, לטובת אלה שנניח לא יודעים מה זה תסמונת המתחזה, זו התחושה הזאת שאני לא באמת טובה, לא מספיק כמו אחרים, למרות ההצלחה שלי, למרות שיש הוכחות מושכחות בשטח, ושתכף תכף יגלו את זה. וזה קורה ל-70% מהאוכלוסייה, 80% מהמנהלים, שזה אחוזים היסטריים, זה בערך כל מי שאנחנו פוגשים בערך, יש לו את זה. מתי את זיהית את זה? אני לא ידעתי לשים על זה את התווית, אוקיי? אבל מתחילת הדרך שלי, ממש ממש מתחילתה, אני זוכרת שכשנכנסתי לבנק לאומי, אז נכנסתי במין מסלול כזה, שהוא היה מסלול בזמנו ייחודי, לקציני אשראי, ככה קוראים לזה, ובאמת עברנו 3 חודשים של קורס סופר אינטנסיבי, המטרה הייתה, היינו בערך 30 אנשים בקורס, אולי קצת יותר, המטרה הייתה לפזר את כולנו בין היחידות, חטיבה עסקית, חטיבה מסחרית, חטיבה עסקית זה החטיבה שפונה ללקוחות גדולים של המשק, וחטיבה מסחרית זה הייתה החטיבה של הלקוחות מיד מרקט, שבעצם יושבים בסניפים, והיו סניפים מסחריים, אני לא יודעת אם היום זה קיים בבנק לאומי או לא, ובזמנו סיימתי את הקורס, וחילקו אותנו בין היחידות, ואז אמרו לי, אנחנו מייעדים אותך לחטיבה העסקית, ואותי אוטומטית זה נורא הפחיד. אני אף פעם לא עבדתי בעבודה של גדולים במרכאות, אני קוראת לזה, ואמרתי לא, תיתנו לי להיות בסניף, אני חושבת שיהיה לי שם יותר נוח, יהיה לי יותר רגוע, אני יכולה להגיע הביתה מוקדם, עוד לא היו לי ילדים, אז רק התחתנתי, יהיו לי ילדים מתישהו, אני צריכה משהו שיהיה לי נוח גם לגדל את הילדים, ואני רוצה להיות בסניף. ואמרו לי שם בהנהלה של הקורס, לא, אנחנו רוצים שתלכי לחטיבה עסקית, אנחנו רוצים שתלכי לרעיון ביחידה מאוד מיוחדת, אנחנו חושבים שאת מתאימה לשם. אמרתי, טוב, אני אלך לרעיון, אני אנסה. הגעתי לרעיון, ומי שראיין אותי בזמנו היה המנהל של היחידה, מנהל ענף. זה באמת היחידה הזו של עולם התשתיות הייתה מאוד מיוחדת אז, הכל היה באנגלית, פרויקטים מאוד גדולים, מימונים של מאות מיליונים, מאוד מלחיץ, והוא מספר לי על היחידה, ואני זוכרת את עצמי יושבת שם, ואני אומרת, מה הקשר אליי? איך, זה לא קשור אליי, אני לא יודע לעשות את זה לעולם, ואז הוא מסתובב אחורה, והוא אומר לי, את רואה, הוא הראה לי מדף כזה, עם כרכים בכזה עובי, היו שם לדעתי 7 כרכים, של הסכמים באנגלית, והוא אומר לי, את רואה, כל זה הסכמים של פרויקט אחד, ואנחנו בתור המממנים צריכים להכיר את הכל, כל פרויקט כזה לוקח בערך 2 לסגור אותו, ואנחנו קראנו הכל. לא מלחיץ בכלל. יצאתי החוצה ואמרתי, טוב, התקשרתי לבעלי, טרי בזמנו, אמרתי לו, תקשיב, אין סיכוי, מה לי ולאנגלית בכלל? מעולם לא עבדתי באנגלית, לא למדתי באנגלית, לא קראתי ספר באנגלית בחיי, זה לא בשבילי, אני רוצה להיות בסניף. התקשרתי למנהל של הקורס, אמרתי לו את אותו נאום, והוא אמר לי, לא, ליאת, הוא ראיין כמה, והוא רוצה אותך. אמרתי לו, אבל זה לא בשבילי, אני לעולם לא אצליח לעשות את זה. הוא אמר לי, אז הוא ממש שכנע אותי, ואמר לי, תתני הזדמנות. אני מבטיח לך, שאם את לא תרצי אחרי 3 חודשים, אני אעביר אותך לסניף. ואני זוכרת מנתקת את הטלפון, ואני אומרת לתמיר בעלי, אני אומרת לו, הם משוגעים, מה הם שמו אותי במקום הזה? והוא אומר לי, תנסי, תפסיקי לפחד, תתני הזדמנות.
ובאמת נתתי הזדמנות, and the rest is history, מה שנקרא, נכנסתי והשתלבתי, והצלחתי להשתלב יפה, ואפילו יותר יפה מכאלה שהיו שם כבר תקופה. אבל אני זוכרת את עצמי מאוד נלחצת מהדבר הזה, מהחוסר מסוגלות שלי לעמוד במשימה. שוב, לא ידעתי לקרוא לזה תסמונת המתחזה או לא, אבל נראה לי שזה זה. תגידי, בהמשך, כשכבר צברת ואת המצלחות, וראית שזה בסדר, זה עלה לך שוב בהקשר של המסוגלת, לא מסוגלת, למרות שכבר ניסית, כבר ראית שאת יודעת, כבר ראית שאת יכולה. כל פעם שעשיתי מעבר בקריירה, זה עלה שוב. כל פעם. כל פעם שרציתי לעשות איזושהי קפיצה, רציתי להתקדם, זה תמיד לובה בהמון חששות של האם אני מסוגלת, והאם אני אעמוד בזה, והאם אני לא אכזב, וכאילו איך מאמינים לי, שאני דווקא מסוגלת. זה כל פעם מפתיעה מחדש. כל פעם אני מפתיעה את עצמי מחדש. תמיד, כל מעבר כזה בקריירה, תמיד דובה בשיחות כאלה עם תמיר בעלי, תמיד. שאני אומרת לו, אני לא מסוגלת, והוא אומר לי, את מסוגלת. ואנחנו נצליח. כשאת מסתכלת, קודם כל זה מקסים שיש מישהו בדרך שעומד ככה עם הפונפונים ומאמין בך ונמצא שם לאורך כל הדרך. היו מקרים שאת יודעת לזהות שלא לקחת צ'אנס ושילמת איזשהו מחיר? מאוד פנימיים ובדיעבד את אומרת. אם אני מסתכלת אחורה על הקריירה שלי, לא קרה שהציעו לי משהו שרציתי באמת, שחשבתי שהוא יכול להיות טוב, וסירבתי, אוקיי? כן עשיתי בחירות בין זה לבין זה, אבל בהסתכלות אחורה אני מרגישה ברת מזל שבחרתי נכון, וזה הוביל אותי לאיפה שאני נמצאת היום. אז אני לא חושבת שזה גרם לי לפספס דברים, אבל שוב, זה הרבה בזכות הגיבוי שאני מקבלת, ולצערי זה לא משהו שהוא טריוויאלי, אני מדגישה את זה כל הזמן, כי זה לא טריוויאלי, ואני בטוחה, לא רק חושבת, אני בטוחה שאם לא היה לי את זה, אני לא הייתי מגיעה לאיפה שאני נמצאת היום, כי זה כל כך חשוב לאורך הדרך, במיוחד אני חושבת לנשים שנולדות עם רגשות אשם, וזה בטח מתעצם כשמגיעים הילדים, אם לא הייתה לי את התמיכה הזו, ואת השותפות הזו, ואת האמירות האלה שנעשה את זה ביחד, לא הייתי נמצאת. אמרת את זה בצורה מאוד יפה, הקטע של נעשה את זה ביחד. זה כאילו כשיש לך את המחשבות הללו, את הרבה פעמים מרגישה לבד. ואת מתמודדת עם זה, ואת לא תצליחי בלבד הזה. אני חושבת שמה שתמיר נתן לך, זה באמת את הקטע של, תשמעי, אני פה. מה שיקרה, אני פה. בטוב, ברע, אני פה. וזה משהו עצום באמת שלא תמיד יש, וגם לא תמיד יודעים לזהות שזה מה שצריך. ואני תוהה, מעבר לקפיצות בין התפקידים, כי הקפיצות בין התפקידים באמת כאילו מעוררות איזשהו לחץ, פרפרים בבטן, אבל מעבר לזה, היו מקרים נניח שכבר היית בתוך התפקיד, כבר אפילו בעסקאות נניח, שאמרנו הרבה גברים, וחלקם, את יודעת, מגיעים עם טון מאוד מאוד גבוה וסמכותי, היו רגעים כאלה שפקפקת קצת בעצמך, אמרת, רגע, כן, לא, אני יכולה, אני לא יכולה, בתוך כל הדבר הזה? ברור, הרבה רגעים כאלה, הרבה פעמים במסעים ומתנים, בטח ארוכים, ובין אנשים, בין אישה לגבר, וקבוצות, אז פתאום, לפעמים זה מגיע לקצוות, אוקיי? ולפעמים זה גם קצת אפילו אמוציונלי. ואז תמיד הנטייה היא אולי לקחת צעד אחורה, אולי הגזמתי, אולי זה לא בלבל שלי, אולי אני צריכה להביא מישהו יותר בכיר ממני. למרות שעשית המון עסקאות, סגרת המון עסקאות. כן, ואני חושבת שבאמת
שוב, הפידבק מהסביבה, ולא רק שהתברכתי בבעל שתמיד תמך בי, אלא גם במנהלים כאלה, שכשהייתי מגיעה למקומות האלה ומתייעצת איתם, אז היו אומרים לי, הכל טוב, לכי, דוחפים אותי, לכי קדימה, אנחנו פה מאחורייך, אם צריך לבוא, יש לך גיבוי מלא. וזה נתן לי את האומץ להמשיך בדרך שלי ולהאמין בה. אז שוב, אני גם הרבה אומרת ומספרת על זה, שאני מרגישה ברת מזל בהקשר הזה, כי זה גם לא ברור מאליו, ומצד שני, פעם מישהי אמרה לי, כשדיברתי על זה, אמרה לי, כל הזמן אומרת שאת מרגישה ברת מזל, אבל זה גם, את בחרת. נכון. את בחרת להיות שם עם המנהלים האלה, את יצרת את האמון הזה עם המנהלים האלה, נתת להם את המקום ואת הבסיס לסמוך עלייך כדי שהם ייתנו לך את הגיבוי הזה. אז זה נכון, אז אני לוקחת על זה גם קרדיט. אז פה בהקשר הזה, חלק מהעניין של תסמונת המתחזה זה באמת התחושה שדברים קורים במקרה או במזל, לא משהו שנמצא ביכולת שלנו, ואני חושבת שאם אני מסתכלת לאורך השנים של הקריירה שלך, הייתה לך תמיד היכולת הזאת להתחבר בצורה מאוד מאוד בין אישית עם אנשים, וזה הוביל בעצם לעובדה שהם היו שם בשבילך בכל שלב ושלב, וזה לא משהו שקרה במזל, זה משהו שאת יצרת. נכון, ואגב, אפרופו תסמונת המתחזה, זה מאוד נכון מה שאת אומרת, אני כאילו הייתי מדברת כל הזמן, איזה ברת מזל אני, ואיך הכל קרה לי, אבל אני יצרתי את זה, זה נכון, וזה דברים אגב מה שאני ממש מאחרונות, ממש בשנה, שנתיים האחרונות שעוד המשכתי לדבר ככה, אז אפרופו תסמונת המתחזה, זה לא קרה מעצמו, נכון. זה דברים שאני יצרתי אותם גם ביחד עם המנהלים שלי, ונכון שתמיד צריך שניים לטנגו, אבל אני מניחה שאם לא היה לי, לא הייתי מצליחה לייצר את זה עם המנהלים שלי, אז לא הייתי נשארת. כנראה שהייתי קמה והולכת. כנראה. וממשיכה למקום הבא. ודרך אגב, גם לזה צריך הרבה אומץ, להגיד, אני מסוגלת, אני יכולה במקום אחר, גם אם אני לא יודעת לשים את האצבע על מה כרגע מפריע לי, לא תמיד יודעים להגיד מה מפריע. אז קמים והולכים ורק אחר כך מגלים בדיעבד, שזה מה שהיה חסר. ותגידי ליאת, נכנסת עכשיו לתפקיד לפני שנה וקצת, לתפקיד כאילו הטופ שבחברה לצורך העניין, תפקיד המנכ"לית. ושם כבר אין לך את הבוס הנעים, יש שם אנשים שרוצים תוצאות, שורות תחתונות, יש שם מקום להרבה לחץ, המון המון ציפיות, בלי שמישהו מגבה אותך. זה שונה המחשבות שעולות שם? מה קורה שם בראש? קודם כל כן, שונה מאוד. אני בן אדם שתמיד, אני עובדת מאוד מאוד טוב בצוות, אוקיי? אני תמיד אהבתי להתייעץ, תמיד היה לי את השיח עם המנהלים שלי שמתייעצים ומקבלים החלטות ביחד, ופתאום אני נמצאת במקום שבו אני צריכה לקבל את ההחלטות. נכון, יש צוות שלי שלם מתחתיי שיושב, והם אנשים סופר מוכשרים ואני מאוד מעריכה אותם, בסוף זה החלטות שלי וזה אחריות שלי. ויש לי גם דירקטוריון ויש לי יו"ר, וזה נכון שאני יכולה לפנות אליהם ולהתייעץ איתם, אבל בסוף הם מצפים ממני לבוא עם המלצות, לבוא עם החלטות, ולתת להם את הקומפורט שזה ההחלטות הנכונות. ובסוף האחריות היא עליי, אני צריכה לענות. כשאני הולכת לדירקטוריון אני צריכה לתת את התשובות ולענות על השאלות, ואז חשיבה היא שונה לחלוטין, זה משהו שאני הייתי צריכה ככה לעשות סוויץ' בראש כשנכנסתי לתפקיד. מה החששות שעלו לך בראש? איזה מחשבות עברו לך? האחריות הכבדה. המשפט עבר לך בראש. מה? האם אני אעמוד בזה? האם אני אצליח לדלבר? נותנים לי פה כל כך הרבה אמון, נותנים בי אמון, אני אצליח לעמוד בזה? סומכים עליי, זה אחריות מאוד מאוד כבדה, נותנים לי מפתחות. לעסק משמעותי, אני מנהלת 6 מיליארד שקל. אני אצליח להביא תוצאות טובות. זה כלומר, החשש שלא תצליחי? כן, ברור. זה לא רק השאלה האם אני אצליח, זה ממש חשש ש... זה גם, אני חייבת להגיד, מי שמכיר את עולם ההשקעות יודע, אבל זה לא רק תלוי בי, אוקיי? ישנם הרבה דברים, הרבה גורמים שמשתנים, יש תיק שוב, תיק ותיק, עם השקעות שנעשו בעבר, אז לא הכל
אם משהו מתפקשש, לא כולם רק יאשימו בהכרח אותי, כן. אבל אני עדיין אצטרך לתת את התשובות, ואני עדיין אצטרך להסיק מסקנות, ואני עדיין אצטרך לעשות מהלכים, וזה כן כבר יהיה עליי. ואז השאלה, האם אני אעשה את המהלכים הנכונים, האם אני אהיה טובה מספיק, כמו אלה שהיו לפניי, האם... כי הרבה שאלות של רצון להוכיח, אוקיי? והאמון, ואיך עושים את זה, ובאיזה דרך, ואיך אני מייצרת לעצמי את המוניטין בשוק, שיבואו אליי, וירצו בי כשותפה, זה הרבה דברים שמאוד מעסיקים את הראש, בסוף גם אישה, גם יחסית צעירה למי שאני פוגשת במליה שמגיע אלינו, אז זה לא ברור מאליו. ואני באופי גם לא בן אדם אגרסיבי, אז אולי יש כאלה שחושבים שצריך, אני מעולם לא חשבתי שצריך את זה, אבל שוב, אני קצת שונה בנוף, אז איך מייצרים את זה? אז הנה החששות האלה שעולים, את כבר אומרת המון דברים שבסופו של דבר העסיקו אותך, גם אישה, גם לא פושרית, לא נגיד פושרית, אולי זאת לא המילה, אבל כן פושרית, אבל אולי קצת יותר בעדינות ופחות בכוחניות, וזה משהו שמציף את ההבדל, כאילו איך שאני לא ככה ולא ככה ולא ככה ולא ככה, אני אגיע לתוצאות שאני רוצה, למרות שכבר השגתי בעבר את התוצאות שאני רוצה. נכון. היו לך כלים שאת יודעת להגיד, זה מה שעזר לי להתגבר? אני חושבת שלאורך הדרך, לאורך כל הקריירה שלי, אחד הדברים שהכי שרתו אותי ועזרו לי להתקדם ולהצליח, זה האינטליגנציה הרגשית, אוקיי? זה דווקא המיומנויות הרכות. זה לדעת לייצר את האמון מול הצד השני, ולעשות את זה דווקא לא באגרסיביות, ודווקא בעדינות, ושתמיד ישמעו אותי כשיש לי מה להגיד, ולא סתם להגיד כשאין לי מה להגיד, וככה גם מקשיבים לך כשאתה מדבר, והאמפתיה, לדעת לייצר אמפתיה לצד השני, ומה הצרכים של הצד השני, לדעת לבוא נטולת אגו לסיטואציות, ואני חושבת שזה מה שבסוף עזר לי להצליח, ולקבל את המקום סביב השולחן. כי על אף שהייתי שונה, ודווקא בזכות שהייתי שונה. ופה מה שאת אומרת, זה בעצם להסתכל על מה חזק אצלך, מה החוזקות שלך, אוקיי? ולהגיד, אוקיי, בוא נשתמש בכלי המאוד לא רגיל הזה, שאף אחד לא משתמש בו שם, ואני אשתמש בזה. השאלה, מה עזר לך באותו רגע שעולים אותן חששות, אותן ספקות, להגיד, רגע, תשלפי את הכלי שלך. מה עוזר לך? כי הרבה פעמים את שוכחת, זה מפחיד. אני לא יודעת לשים בדיוק את האצבע של כאילו, הנה עכשיו אני סתם במרכאות בהתקף חרדה, ורגע שנייה אני עושה לעצמי את המנטורינג הזה, רגע תשתמשי במה שיש לך. אני חושבת שזה פשוט הניסיון שהוביל אותי שהנה בעבר השתמשתי ביכולות האלה, וזה עזר לי וזה קידם אותי, אז לדעת לשלוף את זה כל פעם מחדש, ואגב אני באמת, אני לא עושה את זה מתוך אסטרטגיה, אני עושה את זה כי זה גם נעים לי, וכי אני חושבת שזה הדרך, וזה מייצר איזשהו רוגע כזה, וגם נעים לסביבה, אני חושבת יותר בסיטואציות האלה, אז פשוט זאת אני, אז זה לא איזה משהו אסטרטגי שאני אומרת לעצמי, רגע עכשיו בואי תגייסי את היכולת הזאת בך כדי להתגבר על הסיטואציה. הניסיון פשוט לימד אותי להתנהל ככה. כלומר, אחד הדברים שאת אומרת, והוא כל כך נכון בניהול תסמונת המתחזה, זה בסופו של דבר, להזכיר לעצמך את ההצלחות שלך, זה שהלכת אחורה. להזכיר לעצמך רגע, גם אם עכשיו כרגע יש פרפרים בבטן, ויש קצת ספקות, וסימני שאלה בנוגע ליכולת, להזכיר לעצמך שהצלחת, ואז מתוך זה, לאט לאט, את מתחברת כבר לחוזקות וליכולות שלך, וזה בא אוטומטית, זה בלי שבכלל מדברת על זה או חושבת על זה, זה פשוט קורה אוטומטית. נכון, ממש ככה. תגידי, וכשאת מסתכלת עכשיו, וגם לאורך השנים,
ניהלת ועוד איך מנהלת צוותים. יוצא לך לזהות את זה אצל אחרים? אני חייבת להגיד שאני אומרת את זה דווקא מאוד לטובה, אני חושבת שהדור הצעיר של היום פחות לוקה בתסמונת. זה משמח, לשמוע את זה ממנכ"לית. לפחות הדור הצעיר שאני נתקלת בו, בסדר? אני זוכרת שפעם אחת נכנסה אליי אחת האנליסטיות באחד הצוותים שניהלתי, והיא נכנסה אליי לחדר בכזאת תחושה של, ואמרה את זה, ממש אמרה את זה, אני מעולה, ואני טובה, והנה תראי מה עשיתי, והנה מה עוד אני יכולה לעשות, ולכן מגיע לי ומגיע לי ומגיע לי. ומצד אחד זה קצת היה גם מדי, ומצד שני אמרתי לעצמי, כשהיא יצאה, אמרתי וואו, אמן שאני הייתי מדברת על עצמי ככה, היום, לא בתחילת הדרך שלי, היום. אז אולי זה איזשהו מקרה קיצון כזה, אבל אני כן חייבת להגיד שהיום אני נתקלת גם בנשים וגם בגברים צעירים, שהם בהרבה יותר תחושת מסוגלות. אגב, אני חושבת שבמחקרים, אין לי את הנתון, אבל בטח לך יש אותו, נשים הרבה יותר לוקות בתסמונת המתחזה מאשר... מיתוס, מחקרים חצי, פשוט מדברות על זה יותר, ואז אני מתחז כמיתוס של נשים, ודרך אגב, במחקר הראשון עשו על נשים, 150 נשים מצליחות, מוכשרות, שהוכיחו את עצמן, ולמרות כל ההצלחות, פשוט הם הסתובבו בתחושה של חוסר הצלחה, ואז נתפסה הסטיגמה שבעצם זה של נשים, ואחר כך נעשו מחקרים, והראו שזה חצי, באמת? וואו, זה מפתיע אותי מאוד, אז לא משנה, אז נגיד שלא. לא, זה יפה שאת אומרת את זה, כי התחושה, ודרך אגב, מה שהיא אומרת החוצה, זה לא בהכרח מה שעובר בפנים. כן, זה נכון, אבל אני נתקלתי בגברים הרבה יותר בטוחים בעצמם, ויכול להיות שוב שזה חיצוני ולא פנימי. אני עובדת עם כאלה בשביל לדעת שהרבה מזה. כן, אולי אני פחות רואה אנשים שמודים בזה, בסדר? אני זוכרת את עצמי יותר מודה בזה בתחילת הדרך, גם מול המנהלים שלי, אבל כשזה כן קרה, וזה קרה, כן, אני ניהלתי הרבה אנשים לאורך הדרך, אבל אז תמיד, אני זוכרת שהייתה מישהי שנכנסה אליי, וכאילו בתחושה של, באמת, שהיא הייתה באיזושהי נקודת משבר כזו, והיא כל כך הזכירה לי את עצמי, ממש, ואמרתי לה את זה, והיא התחילה לפקוט, ואני ממש אמרתי לה, תקשיבי, את ממש בולני, כל מה שאת מתארת הרגשתי בדיוק כמוך, כשהייתי בגילך ובסטטוס שלך, את מסוגלת, אני אומרת לך שאת מסוגלת, ואת יכולה, ואת אלופה, ותראי מה עשית, והזכרתי לה מה היא עשתה, ואיזה יופי היא השתלבה, ולמה היא כן יכולה להתקדם, אז כן, זה קורה, בתחושה שלי קצת פחות בדור היום הצעיר, אבל שוב, זו תחושה, ויכול להיות שזה הכל גם חיצוני, כי מלמדים אותם ללכת ככה באיזשהו שלב עם חזה נפוח, ואותנו לא לימדו, אבל... דרך אגב, מה זה עושה למערכת היחסים שלכם בתור מנהלת עובדת? וואו, הכי לקחתי אותה תחת חסותי. אני חושבת שזה מאוד מקרב, אגב, אני חושבת שאחת הסיבות שגם מנהלים התחברו אליי, כי תמיד הייתי מאוד אותנטית. אמרתי מה אני מרגישה, בלי לחשוב שאולי זה מקטין אותי, ואולי זה שם אותי במקום לא טוב מולם. לא, תמיד אמרתי מה אני מרגישה, ותמיד שיתפתי, ותמיד הייתי מאוד מאוד אותנטית, ואני חושבת שזה מייצר קרבה, וזה מייצר יחס אישי, זה חלק, אפרופו מאותן יכולות אישיות, אני חושבת שאני רואה בעצמי שמצליחים לי. כן, אני חושבת שזה גם, בסופו של דבר, זאת המטרה בכלל של כל הפודקאסט הזה עכשיו שהתחלתי איתו, כי אנשים לרוב בעצם מסתירים, מסתכלים על זה כעל חולשה, כמשהו לא טוב, ונהפוך, אם אנחנו נבוא בעצם ונדע קודם כל שלאחרים יש את זה, אז קודם כל אנחנו נורמליים אם יש לנו,
ושנית, הרבה יותר קל לא לנסות להתחזות להיות משהו שאנחנו לא. זה לא אומר לא לקחת אתגרים, זה לא אומר לא לנסות לעשות דברים, זה רק אומר להסתכל קצת אחרת על אחרים שהצליחו, כי ההשוואות הללו רק מחזקות את תפיסת המתחזה שלנו, זה שאנחנו משווים את עצמנו לאחרים, והוא יותר והיא יותר. עכשיו לרגע לסיום כזה, אנחנו כבר מסיימות, תחשבי לרגע על עצמך, עם כל התובנות שיש לך היום, ותחזרי ככה לליאת של לפני כן. יש לך סיטואציה בראש, נניח שעולה לך, שהתפיסות האלה עלו לך. מה היית אומרת לה עכשיו? מלבד יהיה בסדר ואת תראי איך תתקדמי, אלא ממש ברמה של אותו הרגע. אני חושבת שמה שהייתי רוצה להגיד לעצמי בתחילת הדרך, זה להרגיש פחות אשמה כל הזמן. מה זה אומר? אני נגעתי בזה קצת, אני חושבת, בהיותנו נשים עם רגשות אשם, ובטח כשהן מתחילות להביא ילדים. ואגב, אחת הסיבות לדעתי שאין הרבה נשים בעולם שלי, זה המשבר הזה של איך עושים גם וגם, בעשור הזה של בין 30 ל-40, והתחושת מסוגלות לנהל גם וגם, ולהיות בסדר גם וגם. אבל אני חושבת שבעשור הזה בין 30 ל-40, שגם אנחנו מלדות ילדים והם קטנים, וגם זה העשור הכי משמעותי מבחינת הקריירה, מאוד קשה לנהל את זה, מאוד מאוד מאוד, ואני מבינה למה נשים לוקחות צעד אחורה. ומה היית אומרת לעצמך? באיזשהו שלב, אגב, זה קרה לי, מישהי אחרת אמרה לי את זה, אמרה לי, תפסיקי, תבחרי, ותהי שלמה עם הבחירה שלך. הייתי רוצה לעשות את זה קצת קודם, כי הייתי כל הזמן, כאילו ברע עם עצמי, בקונפליקטים של אני לא טובה פה, ואני לא טובה פה. אני גם אימא רעה, ואני גם עובדת רעה, ואני לא מספיקה לעשות את הגם וגם. וזה גבה מחיר אישי. מחיר של מה? של תחושות לא טובות כל הזמן, להסתובב בתחושה לא טובה. שלא מספיק שום דבר. את לא מספיקה. בלהיות מאוד רגישה כל הזמן, בלהיות כל דבר היה מעיף אותי, בשנייה הייתי מתחילה לבכות כי אני אימא גרועה, ולא, תאמיני בעצמך, אני רואה את הילדים שלי היום, באמת, ברור שיש מחיר, בסדר, להכל יש מחיר. וברור שאני שילמתי, הילדים שלי שילמו מחיר על זה שניהלתי כזאת, שאני מנהלת כזאת. לא, גם אם לא היית מנהלת, הם היו משלמים, פשוט מחיר אחר. לחלוטין, ואני חושבת שיש לזה גם מלא יתרונות היום, שאני מבינה. אז תהיי יותר שלמה עם עצמך, כאילו תרגישי שאת בסדר. בשנים האחרונות אני... מה עוזר להרגיש יותר שלמה? זה כי זה קל להגיד, תהיי שלמה. אני לא שלמה. אז אני חושבת שמה שעזר לי, זה הידיעה שאני בוחרת, בסדר? שזכות הבחירה היא אצלי. אני לא התגלגלתי לסיטואציה. אף אחד לא גלגל אותי לסיטואציה. אם הסיטואציה לא טובה לי ואני רוצה להיות יותר בבית, אז קומי ותלכי תמצאי עבודה אחרת, ובאחת תחזרי הביתה. תבחרי. וכל התפיסה הזאת של, אני פה כי שמו אותי פה, ואני עובדת קשה כי אין לי ברירה לעבוד קשה, ואז הילדים משלמים, זה לא. זה בחירה, ואז ברגע שמודעים לזה, ואני אומרת לעצמי, בחרתי, ואני יכולה לבחור אחרת בכל נקודת זמן אחרת, אז אני לא אגיד שרגשות האשם נעלמים, כן, הם לא נעלמים לעולם, אבל יורדים רמה, כי אני בשליטה על הסיטואציה, אני שולטת בסיטואציה, אני לא שלטת בשום צורה. זה המקום שלנו. אז הייתי רוצה להרגיש קצת יותר שלמה עם עצמי בגיל יותר צעיר. כן. יש משהו שאת רוצה להגיד לאחרים, לאחרות שמאזינים לך עכשיו? לנו? כן, אני רוצה להגיד לנשים שלא יוותרו על עצמן, ושילחמו, ושיאמינו בעצמן, גם לגברים, אבל נראה לי שאנחנו אנשים יותר מבוטרות לעצמנו, ובגלל זה אני מוצאת את עצמי כל הזמן בחדרים מלאים בגברים, ולא עם נשים. ובאמת תזכירו לעצמכם כל הזמן מה עשיתם, ומה היכולות שלכם, ומה החוזקות שלכם, ותאמצו את זה, ותהיו אותנטיים לעצמכם, זה הדבר הכי חשוב. האותנטיות מייצרת קרבה מהצד השני, אל תנסו להיראות חזקים, או כוחניים, או באמת,
זה לא מייצר כלום, הפוך, זה מייצר אנטגוניזם. גם אם את מרגישה שאת לא מסוגלת, תמצאי תמיד את הבן אדם שיגיד לך שאת כן, לך. תמיד שיהיה בסביבה שלכם מישהו שמאמין בכם קצת יותר ממה שאתם מאמינים בעצמכם, ושיזכיר לכם את זה. איזה סיכום יפה, את יודעת שאחת הדרכים, אחד הכלים להתמודד עם תסמונת המתחזה, יש כל מיני, זה בעצם לדבר עם אנשים, לשתף אנשים, אבל גם אז צריך לראות את מי אתה רוצה לשתף. כלומר, גם אנשים שמודעים ליכולות ולכישורים שלך, אבל גם אנשים שלא יבואו ויעמיסו עליך את החששות שלהם, את התפיסות המקבילות שלהם, את הערכים שלהם, אלא יבואו ויהיו איתך, ויעזרו לך להוציא את עצמך, וסיכמת את זה כל כך כל כך יפה. אז ליאת, תודה ענקית שאת פה. תודה. והיה לי מאוד כיף לדבר איתך, כי המסע שלך באמת כאילו מרשים בשקט ובנועם ובחום, שמאפיינים אותך כל כך, הגעת לשם בצורה מדהימה, ותודה שחלקת איתנו את זה. תודה. להתראות לכולם, ניפגש בפרק הבא, עד הבכיר או הבכירה הבאה, שיבואו וישתפו איך זה עבד אצלם. להתראות. האזנתם לפודקאסט מעבר לטייטל, שיחות קפה אינטימיות. מגישה שושי דולב בן ארי. מעבר לטייטל.